שלום, היום בפודקאסט על המשמעות, אני תמיר דורטל, מראיין שוב את גלעד אלפר. גלעד הוא יושב ראש מפלגת החופש, מומחה כלכלי, חבר לשעבר במועצה המייעצת של שר האוצר ואנליסט פיננסי כ-20 שנה. הוא היה בין המייסדים של חברת סטארט-אפ, עבד בקומרדש בנק בלונדון, במרי לינץ' בניו יורק, וכיום הוא מנהל מחקר מניות זרות באקסלנס ברוקראז'. ובפרק זה דיברנו על חשיבותו של ליברליזם, ובמיוחד ליברליזם כלכלי, וכן על תכנון עירוני, רישוי מקצועות, רישוי עסקים, ושאר נושאים נוספים שקשורים לחופש כלכלי ולליברליזם. האזנה נעימה. על המשמעות, פודקאסט פילוסופי פוליטי. שלום גלעד. שלום שלום. אני מאוד מעוניין לשמוע מה היה בטיול האחרון שלך ממנהטן, בפראג, אתה אוהב לטייל. אני אוהב לטייל, בטח אחרי תקופה של הקורונה, שהיא הרגישה כמו סוג של כלא גדול, שאפילו לא מצופה זהב. מה שהיה מעניין במנהטן, וזה כבר משהו שאני ראיתי בעבר, זה שמעניין את כמה מנהטן צפופה. כלומר, מנהטן זה עיר או רובע, או איך שלא לקרוא לזה, ששטחו דומה לשטח של תל אביב. גם מנהטן וגם תל אביב בערך 20 מייל רבוע, רק שבתל אביב חיים משהו כמו 460 אלף איש או משהו בסגנון, ומנהטן כמעט פי 6, 1.6 מיליון איש. כלומר, הרבה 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 יותר צפוף מתל אביב, ועדיין זו העיר אולי הנחשקת ביותר בעולם. או לפחות היא הייתה הנחשקת ביותר בעולם עד שהגיעה הקורונה. ואם מסתכלים על ניו יורק באופן כללי, העיר ניו יורק שקיימת על שטח שהוא קטן מגוש דן, חיים בעיר ניו יורק 9 מיליון איש, או קצת יותר מ9 מיליון איש, ועוד פעם הם חיים ברמת חיים יותר גבוהה מאשר במדינת ישראל. כלומר, מה שאני מנסה להגיד, שהסיפורים שמספרים לנו הנדלן בישראל, שהמחירים של הנדלן בארץ הם גבוהים, כי הארץ היא צפופה ואין מקום, כלומר, יצא בביקוש כזה של... מה יהיה, אז לא, הארץ לא צפופה, אין כאן בעיה של צפיפות, אפשר תיאורטית לשים את כל מדינת ישראל בגוש דן ונחיה ברמת חיים גבוהה כמו זו של מנהטן. הבעיה היחידה בנדלן בישראל והסיבה שמחירים יקרים זה בגלל שיש הרבה מאוד רגולציה, המון זמן לקבל רישיון, פיקוח מאוד, מאוד הדוק של המדינה על השוק הזה, לא משווקים קרקעות מספיק מהר, בעיות בארנונה וכו'. הכל עניין של מדיניות של הממשלה, אין כאן שום דבר טכני או מבני שגרים למשבר. אבל אתה אומר פה שני דברים שהם כאילו סותרים. אתה אומר, בואו תשחררו קרקעות, אבל בצד שני אתה אומר, לא, אפשר גם בתחום הצר הזה של תל אביב לעשות הרבה הרבה יותר. זאת אומרת, פשוט שיבנו, במקום שאנחנו, סתם, אנחנו עכשיו יושבים באמת בצנטרום של הצנטרום של וול סטריט הישראלי, רחוב אחד העם, אנחנו יושבים במבנה הבורסה, בכנס החירות 2022, ו... אני מסתכל כאן בבניין ליד, ואני רואה כאן בניין בין 3 קומות. שזה כאילו מטורף. זה מטורף. אנחנו רואים פה את השמש בשעות שכבר השמש לא במרכז השמיים, ואנחנו רואים מקומות עם שמש. זאת אומרת שבניינים פשוט לא גבוהים, ולא מסתירים את השמש, כמו שקורה בניו יורק. בניו יורק, במנהטן, קשה לראות את השמש כשאתה הולך ברחוב, ומולנו אין חזית מסחרית. זאת אומרת, הקומה הראשונה היא לא חנויות. זה הזוי בכל כך הרבה בחינות, רק מי שמעולם לא יצא מתל אביב או מישראל יכול לדמיין מצב כזה. אז יש ערים במערב, כמו פריז וברצלונה, שהן גם כן הרבה יותר צפופות מתל אביב, רק ששם בניגוד למנהטן לא בונים גבוה, אלא בונים צפוף. יש הרבה שיטות לעשות את זה. עכשיו, המטרה... אבל גם שם יש חזית מסחרית, בכל המקומות כמעט. נכון, נכון. המטרה היא לא לצופף, להכניס את כל הישראלים לתוך גוש דן. אני רק רוצה להדגים בזה שאין כאן בעיה של צפיפות. אנשים צריך שיהיה להם כמה שיותר אופציות. אם הם רוצים לגור במרכז, במרכז אורבני צפוף, אז אפשר לבנות הרבה יותר, שהרבה יותר אנשים יוכלו להשיג, יוכלו להרשות לעצמם לגור במרכז. אבל זה לא אומר שאתה לא צריך גם לשווק קרקעות בכל הארץ, כדי שאנשים יהיה להם כמה שיותר אופציות. המאפיין המרכזי זה לתת לאנשים אופציות, להגדיל את ההיצע על ידי זה שאתה מפסיק לחנוק את השוק. ואז זה נותן לאנשים את היכולת להחליט אם הם רוצים לגור במרכז או בפריפריה. אז למה כולנו מרגישים שצפוף כאן, שעמוס כאן, שפקוק? כלומר, אנחנו חושב הרבה מאיתנו מרגישים שתל אביב מאוד צפופה. למה זה? כן. למה אנחנו מרגישים את זה? אני חושב שאנחנו לא סתם מרגישים. ברור שזה נכון, אנחנו יושבים בפקקים. הפקק זה לא...
הזיה. אנחנו באמת יושבים בפקקים. פקק זה עומס, ופקק שווה עומס, שווה עומס, שווה... נכון, נכון. תראה, אני אתחיל ואומר ככה. תל אביב תמיד תהיה המרכז המסחרי והתרבותי של מדינת ישראל, ולכן היא תמיד תהיה נחשקת על ידי הרבה אנשים, והמחירים יהיו יותר גבוהים מאשר בערים אחרים במדינת ישראל. רק שהם לא חייבים להיות יקרים כמו שהם היום, אם ההיצע יגדל הרבה יותר. עכשיו, זה שאנחנו חיים בפקקים וצפוף, כידוע לך, הכבישים כאן צרים ולא מספיקים, אין אגרת גודש, ברגע שהשימוש בכבישים הוא בחינם, אז נוצר ביקוש יתר. כמו שאם אני אחלק קורסונים פה עכשיו בכנס, או אני אחלק במרכז תל אביב קורסונים ברחוב, הם יגמרו מהר מאוד. וגם יהיה תור. וגם וגם. זאת אומרת, זה גם וגם. אז כמובן שהפתרונות הם פתרונות, לא רוצה בדיוק לקרוא להם משולבים, אבל אתה גם צריך לפתור את הבעיה של המחירים המאוד גבוהים בשוק הנדלן על ידי שאתה תבנה יותר, ואתה גם צריך לפתור את הבעיה של הפקקים על ידי שילוב של כל מיני דברים, כמו אגרת גודש, כמו תחרות חופשית בתחבורה ציבורית, או בהסעה המונית אם אתה רוצה לקרוא לזה. הדברים לא סותרים אחד השני, אלא במידה מסוימת להפך. עכשיו, צריך להוסיף לזה גם שכשאתה מסתכל על ערים בחול, אז בוודאי חלק גדול מהערים יש בהם גם רכבת תחתית. שזה ידוע, כן. האם עכשיו עדיין שווה לבנות רכבת תחתית בארץ? זה אני לא בטוח. יכול להיות שאיחרנו את המועד ומכוניות אוטונומיות ומשהו מסוג אחר, זה משהו שבעתיד ייתן פתרון יותר טוב. אבל בוא, לפני זה בוא שיתנו לבנות, שיבנו תשתיות כמו שצריך ושיעשו אגרת גודש. גם יכול להיות מאוד שהמצב של תל אביב הוא בדיוק באופטימום, או אפשר להגיד, ההפך מהאופטימום הכי גרוע שיש. זאת אומרת, יש רמה כפרית שבה לא צפוף, ויש רמה של אורבניות מאוד מאוד גבוהה, כמו במנהטן, שבה אנשים הולכים ברגל בלבד לרוב הסידורים שלהם, חוץ מאשר פעם בהם לוקחים סאבוי או משהו כזה. ותל אביב בדיוק בשילוב מאוד גרוע של כמה דברים ביחד, גם צפוף, וגם אין את החזית המסחרית הזאת מתחת לבניין, וגם המקומות של התעשייה או של המשרדים הם מופרדים. זאת אומרת, יש בניין שהוא או משרדים או מגורים. אומרים לך מראש, הבניין הזה יש לו ייעוד. מה זה ייעוד? לי ולך יש ייעוד. אנחנו, יש לנו נפש אלוקית ממעלה, שהייעוד שלנו הוא כזה וכזה. אבל למה שלבניין יהיה ייעוד בכלל? זה מה שגורם לאנשים לקחת רכב ממקום למקום. אם באותו בניין יכול להיות גם גן ילדים, גם עסק של משרד עורכי דין, וגם דירות, אז אותו אדם יכול לא לצאת מהבניין בכלל. שוב, אם יש לו צירוף נסיבות מאוד מוזר, שבו הוא בדיוק עם ילדים בגיל הזה בגן, והוא גם עורך דין וגם מכון כושר למטה במרתף. נכון, אז באמת אחד הבעיות הן ש... אתה יודע, הכלכלה, המחקרים וגם ההיגיון, אני חושב, אומר שאנשים הם נוטים לחיות חיים עשירים יותר בעין, דווקא ככל שהמקום יותר צפוף. כי למרכז האורבני יש הרבה יתרונות. אתה יכול להגיע למקומות בקלות, יש לך הרבה בתי ספר, גני ילדים, מקומות תעסוקה, יש אפקט של הפריה הדדית וכו' וכו'. הבעיה שכשאתה בונה עיר כמו תל אביב, שהיא צפופה, אבל לא צפופה כמו שהיא הייתה יכולה להיות אם היו נותנים חופש אמיתי לאנשים לבנות לגובה וגם לעשות את השילוב הזה בין המסחרי והרזידנשל, אז כן, העיר הייתה מתפקדת הרבה יותר טוב. עכשיו, זה גם כן, זה דבר שלא צריך לעשות בפקודות מלמעלה. כל הרעיון זה פשוט לתת את החופש לאנשים לעשות את הדברים האלה. לבנות כמו שהם רוצים, או כמעט כמו שהם רוצים. אבל הקטע של תכנון מרכזי, בנדלן, מגיע לאותן תוצאות עלובות, כמו שתכנון מרכזי מגיע בכל מקום. איפה רואים את התכנון המרכזי בנדלן? זאת אומרת, זה משהו שכאילו... איפה זה בא לי ביטוי? כי דיברתי בשיחה הזאת על חזית מסחרית, דיברנו על הפרדת שימושים, זאת אומרת שאזור תעשייה הוא במקום אחד, וכמובן אנחנו לא מדברים על אזור תעשייה שבו עכשיו, לא יודע, מייצרים פלדה וזה עושה זיהום אוויר מטורף. אתה יודע, פה מוסך, פה איזה מין בית מלאכה קטן שאולי של צורפות... והפרדה של זה מהמגורים. אז התכנון המרכזי, מה שהרבה פעמים קוראים בתחום של נדלן זונינג, זה להחליט בדיוק, כמו שאמרת מקודם, ייעוד, הקטע של הייעוד, מה אתה יכול לעשות בכל פיסת נדלן שיש לך, איך אתה צריך לבנות אותה, אפילו מה גודל החדרים, והמדינה מחליטה על זה. אבל זה בישראל גודל החדרים, נכון? כאילו, בחול אנחנו מכירים דברים כאלה של, תשמע, בישראל אפילו כתוב לך בתוכנית בניין, האם... באיזה חזית מותר לשים מזגנים בחוץ? איפה מותר לתלות כביסה? ואיפה אסור?
בדיוק. אז אחד הדבר, אתה יודע, אתה לפעמים אומר לאנשים שאתה צריך יותר חירות בדברים האלה, ואז הם אומרים לך, מה? אז יעשו בניינים מכוערים עם כביסה בחוץ, וזה כזה רעיון מטומטם. הרי הרעיון של קבלנים כשהם בונים, בטח כשיש לך תחרות אמיתית, שהם חייבים שגם מישהו יקנה את הדירות האלה מהם. אתה לא תבנה בניין מכוער שאנשים לא רוצים לחיות בו, כי אז אנשים לא יקנו דירות בבניין שלך, הם יקנו דירות בבניין של הקבלן המתחרה שבונה את זה טוב יותר. אז מי יותר טוב להגיע בסופו של דבר לתוצאה של בניין מעניין שאנשים רוצים לקנות, לחיות בו? איזשהו פקיד עלום פנים באיזשהו משרד ממשלתי שכנראה גם קיבל שוחד ממישהו, שהוא יחליט לך איך לבנות את הבניין הזה, או שהקבלן שעומד בתחרות חופשית מול קבלנים אחרים, שהוא לפעמים, הרבה פעמים בשיתוף פעולה מדיירים, הוא יחליט איך לבנות את זה. בעיניי התשובה היא ברורה. האמת יש לנו עוד בעיה מאוד גדולה, ושהיא בגלל שיש בתל אביב חוסר אורבניות, כלומר חוסר צפיפות גדול מדי, אז כולם צריכים מכונית בשביל להגיע ממקום למקום. עכשיו, באמת, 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 המכונות מחערות את העיר. זאת אומרת, החניה לצידי הרחובות גם מחער את העיר וגם מצפירה את, את הכבישים. זאת אומרת, אם לא היה חניות על הכביש, יכלת לנסוע אולי להפוך כל כביש אחד נתיבי בתל אביב לדו נתיבי, והדברים היו נפטרים הרבה יותר מהר ובקלות, וגם אולי היה לך פחות פקקים, כי ככל שהכביש יותר צר, ככה אתה נוסע יותר לאט, כי יש לך מרווח ביטחון יותר נמוך. כן, אני נזהר מלקבוע או לקבוע איך הדברים האלה ייראו בסופו של דבר, אם היית נותן הרבה יותר חופש, האם היינו מגיעים ל... ואגרת גודש וכו' וכו'. איך היינו מגיעים, איך זה היה נראה בסופו של דבר? אבל על ידי ביקורים בחו"ל אפשר לדעת איך זה יראה בסופו של דבר? כן, אם כי שם הערים נבנו והתפתחו לאורך מאות שנים בתנאים של חופש שכיום אין. כלומר, אם את מנהטן היית רוצה לבנות היום עם הרגולציה שקיימת כיום בארצות הברית, היא הייתה נראית בסופו של דבר כמו ראשון לציון ביום רע. למזלם, הם נולדו והתפתחו בתקופה שארצות הברית הייתה מדינה הרבה יותר חופשית. הכי חופשית בעולם. נכון? זה ככה מספרים על עצמם. בחצי השני לפחות של המאה, או לפחות אחרי מלחמת האזרחים בארצות הברית, ארצות הברית הייתה המדינה החופשית ביותר בעולם, הייתה אפילו קרובה למנרכיה. ואז הם התפתחו בתנאים האלה. כיום יש מעט ערים בארצות הברית, אולי סן אנטוניו ואולי מעט אחרות, שחיות ומתפתחות בלי יותר מדי זוננג, עם חופש וחופש. יש על זה כתיבה, דרך אגב? סתם אני שואל כבר עכשיו, כדי שאם מישהו מהמאזינים רוצה... כן, כל מה שצריך זה לכתוב משהו כמו בגוגל, סן אנטוניו זונינג. ואז יראו את המחקרים, למה סן אנטוניו מתפתחת כמו שהיא מתפתחת, והתשובה שבדרך כלל נותנים זה בגלל שיש שם חופש יחסי לעומת ערים אחרות. ולכן למחרה נדלן יותר נמוכים, לכן יש שם התפתחות כלכלית וכו'. אז הכיוון שאנחנו צריכים לקחת בישראל הוא ברור. כמו שאמרתי, היותר חופש, השיווק הקרקעות, לעשות רגולציה, בדיוק היום נדמה לי, ראיתי איזושהי טבלה שאומרת שבישראל צריך פרק הזמן שעובר עד שאתה מקבל רישיון בנייה, הוא גבוה בהפרש גדול יותר מאשר כמעט כל מדינה אחרת במערב. אז ברור שיש לזה מחירי ענק, של עוד פעם, פחות מדי דירות, מחירים גבוהים מדי וכו'. עכשיו, רק לגבי אגרת גודש, אני רק רוצה להבהיר, כי יש כל מיני דרכים לעשות אגרת גודש. אגרת גודש זה כמו נתיב המהיר. נכון, זה כמו נתיב המהיר. זאת אומרת, זה משתנה. כל הזמן, ככל שיש יותר עומס יותר גדול, ככה עוקצים אותך יותר, מבקשים לך יותר, מה שנקרא, מנצלים אותך, אם אנחנו בשיח קצת נאו-מרקסיסטי. כן, ככל שיש יותר ביקוש לכביש, המחיר יהיה גבוה יותר, ככה עושים סוג של ויסות של הביקוש וההיצע. רק צריך לזכור שהאגרת גודש שאני מדבר עליה, היא באה במקום מס קנייה ומס על דלק. זה לא עלות נוספת שהולכת עכשיו לעלות על האזרח מעבר למה שהוא משלם. לא, זה במקום מיסים אחרים. ולא רק שהאגרת גודש משתנה עם הזמן, היא גם משתנה עם המקום. למשל בפריפריה, אגרת גודש תהיה קרובה לאפס, כי אין שם פקקים. ולכן יש לזה... ואין בזה צורך. בגלל שאין פקקים, אין צורך. כלומר, יש כאן... עניין חברתי, דווקא אלה שגרים בפריפריה, לא שאני בעד עידוד הפריפריה אגב, זה כמאמר מוסגר, אבל דווקא אלה שגרים בפריפריה יוכלו לקנות מכוניות או דלק בזול יותר, כי ירד המס קנייה והמס דלק, אבל הם לא ישלמו מס אגרת גודש כי אין שם פקקים. כלומר, יש כאן אפילו ערך חברתי לסיפור הזה. ויכול שבחופשים, אז אגרת גודש בתל אביב, או כנראה זה בטוח יקרה, כמו שזה קורה ב-4 בבוקר, אגרת גודש בתל אביב תהיה קרוב לאפס בחופשים,
נגיד באוגוסט, ובפריפריה עכשיו, ליד הבניאס, שיש בדיוק פקק בעלייה לבניאס ולחרמון, אז תהיה אגרת גודש גבוהה כדי שלווסת את המכוניות. ברגע שבונים דברים כאלה בצורה מתוחכמת, אז אפשר לעשות הרבה מאוד דברים, והגמישות היא רבה. אני צריך גם להוסיף שככל שאתה מטיל אגרת גודש במרכזים אורבניים, אתה תורם תרומה מאוד גדולה ליעילות של התחבורה הציבורית. כי פתאום לאוטובוסים הרבה יותר קל לנוע בכבישים, וגם זה מאוד חברתי. כלומר, זה פשוט רעיון טוב. וכמובן גם אגרת גודש על חנייה, או אפשר להגיד את זה במילים אחרות. כרגע מחיר החנייה הוא מפוקח על ידי משרד הפנים. אנחנו בישראל בגירעון מאוד גדול של שלטון מקומי, וממש חבל שזה המצב. והמחיר מקסימום שעיריות יכולות לקחת בחנייה שלהם ברחוב, בכחול לבן, מפוקח על ידי משרד הפנים, והמחיר הזה פשוט נמוך מדי. מה שגורם לזה שאין חנייה. כן, אז תראה, כל הבעיות האלה זה פתרונות שהן עולות וגם נפתרות בצורה של כלים שלובים. יש לך, לא, אין חופש בבניית בניינים גבוהים עם חינוני ענק מתחת לבניין, ואז צריך לחנות ברחוב, ואז נוצרת תחושה של אזרחים שחנייה זה איזושהי זכות יסוד, ואז קשה לקחת להם את החנייה, ואז אנשים מסתובבים ועושים רונדלים במשך שעתיים למצוא חנייה בתל אביב, שזה שיא של בזבוז זמן וזיהום אוויר, שהוא כל כך מגוחך שפשוט קשה להאמין שהדברים האלה קורים. כל הבעיות האלה הן צומחות ביחד. כולן נובעות מתכנון מרכזי, כולן נובעות מזה שהפקידים, ואני לא יודע מי הפוליטיקאים, מחליטים איך אנחנו הולכים לחיות ברמת הידית של הדלת. ממה שהבנתי, אפילו ידית של דלת בבניינים, הם מפוקחים על ידי המדינה. אז בסדר. אז, ואז במקביל לזה נוצרת גם איזושהי תחושה של אנשים, שהשימוש בכביש זה משהו כמו, אתה יודע, אמור להיות חינם. כן, כמו חניה. חניה זה זכות יסוד, וזה לא, זה רכוש ציבורי, ואם אתה עושה דברים בחינם, אז ברור שאתה יוצר עודף ביקוש. ולמי טוב העודף ביקוש? למי שבמקרה מגיע ראשון לחניה ותופס אותה? איזה מנגנון מטופש זה להקצות מקומות חניה? הרעיונות האלה, שוב, אתה מסביר אותם, מבחינה לפחות סוציולוגית, שברגע שבן אדם מקבל משהו חינם, או לפחות יתרגל במשך 74 שנים לקבל משהו חינם, זה נראה כמו משהו הכי מובן מאליו, שזה זכות יסוד, ולא איזשהו מצרח, או משהו כלכלי שאפשר לחלק כסף, אותו. שצריך לבסט אותו, בדיוק. שיש ממנו, ההיצע שלו הוא מוגבל, הקיצר, אתה חייב להגיע לאיזשהו מצב שבו זה הכי, שזה הגיוני, שזה נוח, שזה עובד, וכיום זה לא עובד. אבל אם זה כזה ברור, למה מעט מאוד אנשים מחזיקים ברעיון הזה כרעיון שהם יכולים לדבר על הרעיונות האלה כמוך או כמוני? זה נראה לי באמת הדבר הכי פשוט בעולם. כשאני התחלתי לראות את הסרטונים שלך עם מפת העולם והחולצה הוורודה, אמרתי את מי, וואלה, למה זה מדבר בהיגיון? וואלה, למה אף פעם לא שמעתי את הדברים האלה? אתה ומוטי איינריך הייתם אולי הראשונים שכתבתם או דיברתם בווידאו בצורה ברורה, וקראתי במשך, לא יודע, מאות שעות את האתר קו ישר של מוטי איינריך, שהוא מומלץ מאוד והוא עדיין באוויר. אמת. ואתה אומר, זה כל כך common sense. אני חושב שהתשובה היא כנראה קשורה למערכת החינוך בישראל. אני חושב, או לפחות זו תשובה אחת גדולה. תשובה אחרת גדולה זה כמובן התקשורת. התקשורת שהיא תקשורת מאוד אנטי שוק חופשי, מאוד אנטי חירות. יש מי שיגיד אפילו שזה תקשורת שהיא במהותה הפשיסטית בישראל. אני מדבר על התקשורת הממסדית. שאלו אותי השבוע, סליחה שאני מפריע, שאלו אותי השבוע בשיעור היסטוריה, אני מורה להיסטוריה, מה זה תעמולה? אז אמרתי, לא רוצה לקחת את ההגדרה מהספר, כי כנראה בטח הגדרה כזאת היא גם חצי סוציאליסטית. אז אמרתי, זה תקשורת במימון או בשליטת המדינה, שאמורה להכווין את הדעה של האזרחים לדעה של השלטון. אז התקשורת עושה חלק גדול מהתפקיד הזה של לאלף את התושבים, לציית לפוליטיקאים ולמה שהפוליטיקאים באמת רוצים. אפשר להוסיף לזה גם את המגזר הציבורי וכו'. אבל חלק אחר זה כמובן באמת בתי הספר. כי עוד פעם, זה משפט שאני אומר הרבה פעמים. כשאתה מגיל 6 עד גיל 18, לומד בבתי ספר שהם מונופולים ממשלתיים,
אז ברור שאתה תצא בסופו של דבר עם מערכת ערכים ומערכת של רעיונות ואמונות, שזה בדיוק מה שהממשלה רצתה שתצא איתם. כי המשטרה, טעות פוידנית אם אתה לעצמי, הממשלה במשך 12 שנה מאלפת אותך לחשוב בדיוק כמו שהיא רוצה, כשאין לך שום ברירה אחרת, כי כמעט אין שום אלטרנטיבה לבית הספר הממשלתי המונופוליסטי. אז אתה מגיל 6 עד 18 לומד את זה, ואז בגיל 18 ואילך נניח אתה נתון לשטיפת המוח המתמדת של התקשורת. אז ברור שאתה יוצא סוציאליסט. אז בוא אני אעקוף אותך מימין. למרות שזה קשה אני יודע, אבל אני אנסה לעקוף אותך מימין. הממשלה כושלת. וכמעט בכל דבר שהיא עושה. הנה אנחנו רואים הממשלה שולטת על חניות, ואין חניות. הממשלה שולטת על בניית כבישים. הנה אחיו ישראל כץ השקיע כל כך הרבה מהכסף הציבורי של כולנו בכבישים, ועדיין יש פקקים בארץ. נכון, הוא קל קצת, אבל כמובן הדברים בכלכלה מתאזנים לשיווי משקל מהר מאוד על ידי קנייה של עוד מכוניות. והממשלה גם, דרך אגב, היא גם די כושלת בחינוך. אני אומר את זה בתור מורה. היא לא מצליחה באמת לעשות את האינדוקטרינציה המעוללת שאתה מדבר עליה. והאזרחים רואים לבד שמערכת בתי הספר היא במשבר מאוד רציני. היא רואה, כל חייל שהיה פעם בצהל, אני חושב, מבין שצהל הוא גוף בזבזני, כושל, שמטריח אותך לעשות כל מיני משימות מיותרות, לא מנצל את הזמן שלך בצורה ראויה, כמו שבוס בעולם האמיתי היה מנצל את הזמן שלך, והרבה פעמים, גם הנטיות הקפיטליסטיות שלי, התחילו בתיכון, התחילו בצבא, כשהתחלתי לראות את כל הבזבוז הזה, ואמרתי, למה זה לא עובד יותר טוב? פשוט שאלתי שאלות. השאלה היא אם ככה, למה אנשים לא רואים את האמת ופשוט בצורה טבעית נוטים לכיוון הנכון שהוא הכיוון הקפיטליסטי של החירות? מה מחזיק אותם במערכת אמונות שנראית שנוגדת את המציאות? זו שאלה. כנראה שכן, כן, כי אני חושב שכאילו אין הרבה סיבות שחוץ מזה שתשמע. חוץ מזה שאנשים צריכים דת, באמת אנשים צריכים דת, צריכים איזה מערכת אמונות. וסוציאליזם נשמע כמו משהו חברתי, נכון, משהו עדין, נעים, משהו שממלא את עצמך, אותך בתחושת משמעות. אתה גם מרגיש שיש מתכנן כל יכול, שזה הממשלה, והיא יכולה לעשות טוב. זה משהו שעוזר לך לשרוד את היום. כל מה שאתה כמדינה צריך לעשות בשביל לשכנע אנשים להמשיך לציית למדינה, זה להגיד שאם לא המדינה היה גרוע אפילו יותר. והדרך לשכנע אנשים שאם לא היה מדינה זה יהיה גרוע אפילו יותר, זה לקחת את המערכת האלטרנטיבית, שבו נקרא לה לרגע מערכת קפיטליסטית, ולשכנע אנשים שזה מערכת הכי אכזרית, כישלונית בהיסטוריה של המין האנושי. איך אתה עושה את זה? עוד פעם, אתה משאיר אנשים במשך שנה בבית הספר, ואחרי זה אתה אומר להם את זה בתקשורת. ואז הם חושבים לעצמם, אוקיי, באמת רע, אבל אתה יודעים מה, היה יכול להיות אפילו רע יותר. כמו הדוגמה בבניין של התליית כביסה, אם לא יהיה פיקוח על זה שאיפה יהיה תליית כביסה בבניין, אז יתלו את זה דווקא במקום הכי מכוער. בוא נסתכל על נשק. כן, המשטרה... אני אוהב נשק. כולנו יודעים, אני אולי מגזים, אבל יותר ויותר מאיתנו הגיעו למסקנה שהמשטרה לא מגינה עלינו. היא לא מגינה עלינו או בגלל שהיא לא יכולה, או בגלל שהיא לא רוצה. או שהיא פופוליסטית. או בגלל שמכל סיבה אחרת, או בגלל שכדרך הטבע, כשקורה לך משהו אין שם שוטר, כי מה אפשר לעשות? זה כמו, יש איזה ביטוי, כשהפושע הולך לראות בך תוך 3 שניות, השוטר מגיע תוך 3 דקות. הביטוי הזה באנגלית נשמע הרבה יותר טוב, כמו את כל דבר. When seconds count, the police is only minutes away. נכון. אז אנשים יודעים שהמשטרה באופן מעשי לא מגינה עליהם. לא יכולה להגן אליהם, לא מפושעים, לא מטרוריסטים, לא משום דבר אחר. ואז אתה אומר, רגע, רגע. אז בוא, תחזיק את האקדח, תגן על עצמך, זה לא... או תאפשר את זה לפחות. כן, זה לא הפתרון היחידי שהוא מעשי, שאתה תוכל להגן על עצמך. זה לא זכות בסיס של כל אדם להיות מסוגל להגן על עצמו. זה לא זכות שחוץ ממנה כל שאר הזכויות פשוט מחבירות. ואז אתה אומר, כן, אבל אם יהיה אקדח, אז כולנו נתחיל להרוג אחד את השני בריב על החנייה. אז ככל שהמצב עכשיו נוראי, האלטרנטיבה היא פשוט גרועה אפילו יותר. ואז אתה צריך להתחיל לשכנע את האנשים שזה לא כך, שאנשים לא באמת יורים אחד בשני בחנייה. אתה יכול לתת דוגמאות, העובדה שאנשים במדינה בעצם מגיל 18, במאות אלפי מסתובבו עם רובי שר ולא הרגו אחד את השני בחניות. לפעמים אפילו מטול רימון. או עם מטול, ה-M203, כן? לא יהיו אחד בשני עם פצצים, רימונים. אתה יכול להביא דוגמאות של שוויץ וצ'כיה, שהם
מדינות עם הרבה מאוד נשק שאין שם פשע. אתה גם יכול לתת את הדוגמה של ארצות הברית, אפילו ארצות הברית, ששם רוב הרציחות נעשות עם כלי נשק לא חוקי, שעל פי נתוני ה-CDC כל שנה יש בין 0.5 מיליון ל-3 מיליון חיים שניצלים בזכות נשק חוקי. אתה יכול להביא את כל הדוגמאות האלה ואתה יכול להתחיל לשכנע אנשים. הבעיה שאתה צריך את הגישה לאנשים, אתה צריך לדבר עם האנשים, אבל מי שבאמת מדבר עם אנשים זה המורים והתקשורת, והם נגד הרעיון כי הם משרתים את המדינה. והדבר האחרון שהמדינה רוצה זה שהאזרח יוכל להגן על עצמו. כי בטח במדינת ישראל הצידוק העיקרי של המדינה זה הקטע של הגנה על האזרחים, שאנחנו באמת הרי חיים בסביבה לא ידידותית. ופה אם אנשים הגיעו למסקנה שהם יכולים להגן על עצמם הרבה יותר טוב ממה שהמשטרה יכולה להגן על עצמם, זה משהו שהמדינה לא רוצה שתחשוב. איזה שינויים אולי אתה עושה בחוק או באכיפה, חוץ מזה של אזרחים את הזכות לסת נשק, אבל אנחנו הרי יודעים, וגם הייתה לי אז שיחה עכשיו כאן בכנס עם אמיר אוחנה, שיש אפקט מצנן מאוד מאוד גדול על האזרח מלשנש בנשקו, אולי זה טוב, אולי זה רע, אבל יש אפקט מצנן עד כדי כך שאפילו קצינים בצהל או שוטרים פוחדים להוציא את הנשק ולעצור טרור או לעצור אלימות. תראה, ברמה של האזרח, עזוב שנייה את החייל, כי זה שהצבא ייתן את הפקודות הנכונות, זה שהצבא יעשה את מה שאמור לעשות. אבל דווקא ברמה של האזרח, לי לא מוכר מקרה, לפחות בשנים האחרונות, של אזרח שהגן על עצמו ועשו לו משהו. כן. בסדר, שיף, אז לקחו לו את הנשק, זה, לא, זה וזה היה מעצבן. אריה שיף היה, וחוץ ממנו... ואפילו אריה שיף חושב... בעצם יצא מזה. יצא למרות זה, שהוא עבר עבודות תקופה שירות. מאוד לא נעימה, נכון. אבל אפילו הוא יצא מזה. ומה שהוא עשה זה באמת נתון לשאלה. אבל אזרח שבאמת פשוט מגן על עצמו, מאלימות באותו רגע עם אקדח, מישהו עשה לו משהו במדינה הזו? כלומר, דווקא האזרחים במובן הזה במציאות, החוק בסופו של דבר, כשהם כן נמצאים תחת איום ועושים משהו, דווקא הם במצב יחסית טוב. חוץ מזה, כמו שאני הרבה פעמים אומר, עדיף להתעסק עם השופט מאשר עם הקברן. כן, זה ודאי. האמת היא שהתקשורת בישראל כל כך כושלת, שהציבור עדיין מצביע ימין. זאת אומרת, התקשורת היא מאוד מאוד נוטה שמאלה, והיא אפילו לא מצליחה לשכנע אותנו באיזו אידיאולוגיה שמאלה, יותר מדי בצורה מוחשית, שהציבור עדיין מצביע ימין, והסיבה היחידה אולי שאנחנו מצביעים עוד יותר ימין, זה שאין סדר יום של מגזר שלישי בישראל, כמו שיש בארצות הברית, עם עמותות מאוד מאוד חזקות של נגיד תחום של רישוי נשק, והתחום של שימוש בנשקים, והתחום של... וכמעט כל תחום בארצות הברית, המגזר השלישי פשוט מתפקד בצורה על סטרואידים לעומת ישראל. נכון, אז א', אני רוצה לומר שהשמאל בישראל כנראה לא מצליח כמו שהוא היה יכול להצליח, בגלל שיש מציאות פיזית. ומציאות הפיזית היא נוטה לכיוון ימני ביטחוני, בגלל שיש לנו אויב מאוד מסוים. אם האויב שלנו היה חבורה של שוויצרים ושוודים, אין שום ספק שהמדינה כאן הייתה נשלטת על ידי מרץ. אז... זה הדבר ראשון. ולמה אין כאן מגזר שלישי או NGOs, אם אתה רוצה לקרוא לזה, שפועלים בצורה יעילה כמו שהם פועלים בארצות הברית? אז גם בארצות הברית יש בשנים האחרונות שחיקה של הארגונים האלה, ועלייה של ארגונים שהם ארגונים שמאלניים, פרוגרסיביים, איך שלא נקרא להם. הארגונים המאוד מצליחים היסטורית, נניח בסגנון ה-NRA, קמו לפני הרבה מאוד שנים כשארצות הברית הייתה מדינה הרבה יותר חופשית. זה דבר ראשון. אני לא יודע בדיוק איך זה משליך את עצמו למדינת ישראל, אבל במדינת ישראל גם לארגונים קשה, ארגונים שמחזיקים באידיאולוגיה, שאידיאולוגיה של אנטי המוסדות של המדינה, קשה להם. קשה להם להגיע לציבור, כי הציבור, עוד פעם, הצינורות גישה העיקריים לציבור, זה התקשורת שהיא נגד הרעיונות האלה. עכשיו, צריך לומר, כמו שאנחנו יודעים, בישראל, נניח בעשור האחרון, יש איזושהי תנועה בגלל המדיה החברתית. כן, סוף סוף, מי שהצליח לשבור את המונופול הממשלתי. ומה שאגב אנשים אומרים היום, מה אתה מקשקש, הצנזורה של פייסבוק, והדיפלטפורמינג שעושים במקומות כמו יוטיוב וכאלה, ומעיפים אנשים עם דעות ליברטריאניות או שמרניות, והכל נכון. אבל אנשים רק צריכים לזכור שצריך להשוות זה לתקופה שלפני המדיה החברתית. ובהשוואה לתקופה שלפני המדיה החברתית, אין ספק שיש הרבה יותר. זה גן עדן, לעומת. זה גן עדן.
לעומת מה שהיה אז. אז אני מקווה, נניח, שאלון מאסק יצליח לקנות את טוויטר, ואז המצב ישתפר עוד יותר. כן, הוא גילה כנראה לטענתו שיש הרבה יותר בוטים בטוויטר ממה שהוא חושב, והוא לא באמת קונה מיליארד משתמשים, אלא רק איזה, לא יודע, 700 אלף משתמשים, הולך תדע, אני בטח טועה עם המספרים. שזה מוזר שחברה שנסחרת בבורסה, אין לה את המידע הזה שקוף לציבור. לא, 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 אז בהערת אגב, אני אומר את זה בזהירות, כי אני לא מומחה בתחום, אבל בהנחה שהוא צודק, יש שם בעניין של תרמית ניירות ערך. ממש. כן, כן. אבל בכל זאת, אתה כן אנליסט, אתה בתחום ההשקעות כבר הרבה מאוד שנים, ולא שאתה זה מישהו שלגמרי לא מבין בתחום. כן, אז טוויטר לפחות תיאורטית אמורה לגלות לציבור המשקיעים כמה בוטים יש לה וכמה משתמשים אמיתיים. זהו, זה משהו שממש משפיע על הערך של, של החברה. ומה שמוזר עכשיו בתהליך עם מאסק, שהם כביכול, לפחות כך היה עד לפני כמה ימים, התנגדו למסור לו את המידע הזה. וזה נשמע מוזר, כי זה מידע שהם אמורים למסור בכל מקרה. לציבור, כן. בכל רבעון אפילו, בדוח רבעוני, בדוח שנתי. לא, זה נדמה לי דוח שנתי. אבל בכל אופן, הם אמורים למסור את זה. מה שנקרא SRK או מה שלא יהיה. מה אתה אומר לגבי זה שציבור בישראל מצביע הרבה יותר על תחום ביטחוני ופחות על תחום כלכלי, ולכן הימין הכלכלי נקרא לזה, או פשוט מי שבעד ליברליזם, אז זה יכול להיות גם אנשים בליכוד שיהיו בעד ליברליזם, שוב, לא כל מצביע ליכוד ולא רובם, וגם במרץ יכולים להיות בעד ליברליזם. יש פה בכנס גם את הליברלים בליכוד וגם את הליברלים במרץ. כן. עדיין מה שמטריד את האזרחים בישראל יותר מהכל, זה לאו דווקא חופש שברובו הוא כלכלי כמובן, אלא ביטחוני. אז הדבר ראשון אני מקווה או חושב, שהדבר הזה נמצא בירידה, מבחינת זה שיש יותר ויותר אנשים שדווקא הקטע הכלכלי-חברתי מטריד אותם יותר, ודווקא על פי הקטע הזה הם מצביעים, א', בגלל שזה מה שחשוב להם ביום-יום, אבל ב', בגלל שבמילא יש איוש כללי מכל רעיון להגיע לאיזשהו פתרון ביטחוני, מדיני. אני חושב שהמצב בלתי פתיר, ונדמה לי שהרבה מאוד אנשים שחושבים שהמצב הוא בלתי פתיר. פה למטה בכנס, ממה שאני שומע מכולם זה שהמצב בלתי פתיר, אז זה אולי לא בדיוק מבחינה פלסטינים של עם ישראל, כן, זה פשוט בלתי פתיר, אז למה להתעסק עם זה? וזה דבר ראשון. דבר שני, צריך לזכור שדווקא בפוליטיקה הישראלית אתה יכול למצוא מספר יחסית מצומצם של אנשים שזה כל מה שזה מעניין אותם, במקרה הם גם מאמינים בפתרונות ליברליים, זה יכול להיות מספיק בשביל להכניס מפלגה ליברלית לכנסת, ודווקא בקונסטרוקציה או בקונסטלציה, אולי זה מנה יותר נכונה פוליטית בישראל, דווקא פה המפלגה הקטנה, קוהרנטית, ליברלית, יכולה להשפיע בצורה מעל ומעבר לגודל שלה, כי זו השיטה הפוליטית הישראלית. השיטה האחרת שאנחנו מכירים, שיטה של בחירות אזוריות שמשולבות ברובניות, זה שיטה בארצות הברית, בצרפת, בגרמניה, כמובן בשילוב עם שיטה יחסית כלשהי, אבל דווקא בשיטה שהיא לא כמו שיטה בארץ, יש פחות סיכוי למפלגה ליברלית להיכנס, כי בעצם המפלגות בשיטה האמריקאית לפחות ממורכזות למרכז, יש מרכז ימין שזה הרפובליקני, ויש מרכז שמאל שזה הדמוקרטים, ולמרות שהיו תהליכי הקצנה מאוד משמעותיים בשנים האחרונות אצל המפלגה הדמוקרטית, עדיין אתה צריך לקבל את רוב הקולות באותו אזור בחירה שלך. מה שהופך את זה בעצם למפלגה כמו שלך, שמדברת סביב רעיונות, לכזאת שאין לה סיכוי להיבחר באמריקה, ויש לה יותר סיכוי להיבחר דווקא פה בארץ, כי יש שיטה ארצית. נכון מאוד. אין לי יותר מה להגיד, אתה פשוט צודק. בארץ דווקא מפלגה, אגב, לא רק מפלגה ליברלית, כל מיני מפלגות, איך לקרוא להם, גם מפלגות שיש להם אידיאולוגיה, וגם מפלגות שיש להם סקטור, כמו סקטוריאליות, זה המילה שחיפשתי. כן, בארץ יש גם יותר סיכוי למפלגות מסוג זה להיבחר, וגם יש להם יותר יכולת להשפיע ברגע שהן נבחרות. זה אחד, כי הם כאילו על הסף, כן, קואליציה, לא קואליציה, 61. בכיוון שיש את האיזון הזה בארץ, בין הימין והשמאל, ואז זה החזון שלי, באה מפלגה ליברלית, שכל מה שמעניין אותה זה לקדם רפורמה ליברלית, שני הצדדים צריכים אותה, ואז היא יכולה באמת להשפיע. ומה שמאוד עצוב, שעד היום זה לא קיים, אתה רואה פה ושם חברי כנסת שכן מאמינים ברעיון, אבל אין להם
או את הכוח להשפיע, או אליהם את הרצון להתאבד מבחינה פוליטית, על ה... אתה יודע, כמו להגיד, אם לא, אם לא תעבירו את הלגליזציה של הקנאביס, אני מתפטר מהקואליציה. אבל זה רק בתנאי שהמפלגה הליברלית באמת מורכבת מאנשים שמוכנים לוותר על כל תפיסת העולם שלהם מבחינה ביטחונית. כלומר, נגיד ויש מפלגה ליברלית שקמה על מצע אזרחי כלשהו, וברגע האמת הם צריכים לקבל החלטה על סוגיה ביטחונית, על איראן, על פלסטינים, הם צריכים באמת לשים את האידיאולוגיה בצד ולתת למפלגות האחרות להכריע. עד עכשיו ראינו שזה לא קרה. 2013, עם מפלגת, הממשלת האחים של 2013, קמה עם בנט ולבני ולפיד ונתניהו, ליברמן גם היה שם, על בסיס שיתוף פעולה אזרחי. בסוף לבני ולפיד לא עמדו בפיתוי והם פירקו את הממשלה בגלל העניין הפלסטיני. אז תראה, יש לי כמה סוגים של תשובות אני מניח לשאלה כזו. דבר ראשון, אתה יכול להשיג הישגים מבחינה ליברלית, להעביר רפורמות, ואז יכול לקרות משהו, איזשהו תעלה, איזושהי סוגיה ביטחונית גורלית, ואז זה יתפרק, אבל בינתיים העברת את הרפורמות הליברליות שלך. כלומר, זה לא שזה ביום הראשון יש איזושהי סוגיה פוליטית מדהימה, מדינית. כמה זה כבר קורה במדינת ישראל, בטח בשנים האחרונות, כשבמילא שום דבר לא קורה. אבל אתה צודק שזה תמיד יכול לקרות, וזה תמיד יכול להוות איזושהי בעיה. המפלגה שלי, ספציפית מפלגת החופש, מה שכתבנו, שאני פשוט דורשי משאל עם על כל שאלה גורלית מאוד, כמו סיפוח או, או הסכם שלום. אבל זה, מה הסיכוי שדבר כזה יקרה? איפה, יש לנו כל יום, כל יום סוגיות של השוטרים שהוצאנו, החולי קנאביס שלא מקבלים את זה, עסקים קטנים שנדפקים על ידי הרגולציה, יוקר המחיה בגלל שאין יבוא חופשי. אלה סוגיות יומיומיות שאפשר לפתור אותם יום-יום. אז אתה לא תיכנס לפתרון של הסוגיות האלה על ידי הקמת מפלגה ליברלית קוהרנטית, בגלל הסיכוי שבאיזשהו שלב תעשה זה שתעלה איזושהי סוגיה מדינית שעולה פעם בעשר או עשרים שנה, שעלולה לגרום לאיזשהו ריב בתוך המפלגה וזה יפיל את כל רעיון, בסדר, אני אקח את הסיכון הזה. בינתיים, תן לי לפתור ביום יום את הבעיות הליברליות הרגילות. טוב, אז בין אם תצליח להשפיע דרך כנסת, ובין אם תמשיך להשפיע מבחוץ, כמו שאתה עושה בסרטונים ובפייסבוק שלך, אני מאוד ממליץ לעקוב אחריך, גלעד אלפר, ותודה רבה גם לאלי קירשנבאום, שהצטרף אלינו לרעיון, ותודה רבה. תודה רבה על ההזדמנות להתראיין בפודקאסט המצוין שלך, על המשמעות. בפעם השנייה. בפעם השנייה? להתראות, ביי ביי. תודה רבה. על המשמעות, פודקאסט פילוסופי פוליטי.